שלום וברכה. חברים יקרים, מי מאיתנו לא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליו את כל השפע שבעולם? מי מאיתנו לא רוצה שבשעת מצוקה נראה ניסים ונפלאות, נראה ישועות מאת הבורא? איך גורמים לזה שהקדוש ברוך הוא יוכל לתת לנו בלי הפסקה? מה אנחנו צריכים לעשות כדי שמידת הדין לא תקטרג עלינו? חברים יקרים, יש מושג שנקרא הכרת הטוב. אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, להראות לו שאנחנו מעריכים את כל מה שהוא עושה איתנו. אבל לא פחות חשוב לזכור שלפעמים יש ניסים ונפלאות, יש דרכי הצלה שאנחנו אפילו לא יודעים אותם, ולכן אדם בכל יום צריך להרים את העיניים לשמיים ולומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה לומר לך תודה. תודה על החיים, תודה על הבריאות, תודה על המשפחה, ותודה גם על מה שאני לא יודע. תודה רבה על כל מה שאתה מציל אותי כל פעם מחדש, כי מה שאני רואה ולא רואה זה לא משנה. העיקר שהישועה הזאת באה ממך. אתם רוצים להבין, חברים יקרים, איך יש בינינו היום מאות בני אדם שניצלו מאותו היום של שמחת תורה, מאותה שבת, והם אפילו לא ידעו. כמו שאתם יודעים, בשבועות האחרונים מתפרסמים תחקורים של השבק מול אותם מחבלים, מול אותם שפלים שנלקחו בשבי. אחד מהם, תוך כדי שחוקרים אותו, הוא מודה שהוא היה מפקד של אחת הקבוצות שבאה לעשות פיגוע איום ונורא. שואל אותו החוקר, מה היה התפקיד שלך? מה אתה היית צריך לעשות? הרי הם התחלקו לפי יישובים, לפי ערים. הוא אמר לו, תשמע, אנחנו מכירים מושב בשם תפרח. במושב הזה יש ישיבה, אחת הישיבות הכי חשובות בעולם התורה. הישיבה הזאת מונה למעלה מ-800 בחורים. ולא פחות ולא יותר, הייתה לנו מפה של כל הישיבה. היה לנו את לוח הזמנים של התפילות של הישיבה ביום שמחת תורה. אנחנו ידענו שברגע שאנחנו נגיע בשעה שיעדנו לעצמנו, כל הבחורים בישיבה צריכים להיות בבית המדרש. לישיבה הזאת יש שתי כניסות ויציאות. באנו למעלה מ-18 מחבלים, שלושה טנדרים, שני טנדרים. הגענו לשם והחלטנו, שניים יהיו בכניסה הימינית, שניים יהיו בכניסה השמאלית, וכל שאר המחבלים חייבים, השם ישמור וירחם, להרוג אחד אחד מבחורי הישיבות. בדוח שקיבלנו, כך הוא מספר לו, הדגישו לנו לעשות וידוי הריגה, אף אחד לא יוצא בין החיים. החוקר היה בהלם, השבק לא ידע שזו לא הייתה התוכנית שלהם. ואז הוא פונה לאותו מחבל ואומר לו, תגיד לי, אבל אני מסתכל על המצלמות של היישוב, הגעתם לפתח היישוב, למה לא עשיתם את מה שאתה אומר? התוכנית הייתה מושלמת. הוא אומר לו, מה אני אגיד לך? הגענו לשער היישוב, ואני מסתכל על מקום שהישיבה צריכה להיות, ואני רואה את הישיבה בוערת באש, כל כולה אש להבות. אמרתי למחבלים שלי, אללה עשה בשבילנו את העבודה, הכל פה נשרף, כולם מתים. בואו נלך למקום הבא, בואו נלך למקום נוסף. וככה אותם בני ישיבות, שבאותה השעה בכלל לא ידעו מה קורה, היו רוקדים בשמחתה של תורה, ניצלו. למה? כי אותו מפקד, אותו מחבל, ראה את הישיבה בוערת באש, הוא ראה אש שמחלה, אבל הוא לא ידע שהוא ראה את אש התורה, שהצילה אותם באותם הרגעים. חברים יקרים, הניסים האלה קוראים לכל אחד ואחד מאיתנו יום ביומו. הגיע הזמן שנגיד תודה לאבא שבשמיים. הגיע הזמן שנבין שלפעמים אנחנו יודעים יותר, לפעמים יודעים פחות. הגיע הזמן לפקוח את העיניים, לחפש את הקדוש ברוך הוא, להרים את העיניים ולומר לו, תודה רבה, אבא שבשמיים. אם נדע להודות, נוכל להמשיך לכולנו עוד שפע, עוד ברכה, ובעזרת השם, עוד הצלחה. שיהיה לכולם שבת שלום ובשורות טובות.